ערב טוב לכולם. בניגוד לפעם קודמת שבהרצאה למי שהיה נוכח פה דיברתי על הרבה מאוד מלכים בממלכת יהודה בעיקר, הפעם אני אדבר רק על מלך אחד כמעט והוא יאשיהו. למה יאשיהו? אפשר להתחיל מהסוף ולהגיד, אם משהו לא ברור לכם לפעמים או יש איזה שהן תמיהות או אתם מחפשים איזשהו פתרון, תמיד תחפשו אותו בתקופתו של המלך יאשיהו, לא אצלו אישית דווקא אלא כל מה שקשור אליו. אני אדבר איתכם על צורת המלכתו שהייתה קצת מוזרה, על מותו שהוא ייחודי, ובעיקר מה שקרה באמצע, הרפורמה הפולחנית שנעשתה בימיו. ובכן, אמרתי שיאשיהו הוא מלך יהודה, יש לכם פה את התאריכים, סוף המאה השביעית לפני הספירה. הוא מלך, כפי שאתם רואים, אחרי מלך מאוד מוערך שהוא חזקיהו, בין שניהם מנשה ואמון, אב ובן, לא כך לגבי אחרים, לפחות לגבי התיאוריה שלי. מנשה ואמון לא היו בניו, מנשה לא היה בנו של חזקיהו למי שהיה בהרצאה הקודמת. מנשה ואמון הם מלכים ישראלים שהומלכו על ידי מלך אשור על ממלכת יהודה. אחר כך, אחרי ימיו של יאשיהו, שהוא אגב שוב על פי ההרצאה הקודמת לא בנו של אמון, על זה נדבר דווקא היום יותר בהרחבה, אחרי יאשיהו עד סוף ממלכת יהודה מלכו בעצם שני מלכים בלבד, אחד זה יהויקים והשני צדקיהו שהוא אחרון מלכי יהודה עד לחורבן ירושלים ואיבוד והפסקת המלוכה. שני האחרים, יהואחז ויהויכין, מלכו כל אחד שלושה חודשים, כך שזה לא בדיוק נחשב. יהויקים וצדקיהו, כל אחד מהם מלך 11 שנה. ובכן, יש לכם פה את הסדר של המלכים. אנחנו כבר נקרא את הסיפור הראשון על המלכתו של יאשיהו, ונתחיל כמובן במי שאמור להיות אביו, בן 22 שנה אמון במולכו ושתיים שנים מלך בירושלים, ושם אמו משולמת בת חרוץ מן יוטבה. ויקשרו עבדי אמון וימיתו את המלך בביתו. למה רצחו את אמון? הסופר לא אומר לנו מילה על הנושא הזה, וזה אומר דרשני. יש לזה משמעות, למה הוא לא אומר, הוא הרי נוכח. זה דברים שנכתבו בזמן אמת, והוא לא רוצה להגיד לנו בעצם למה. ויח עם הארץ את כל הקושרים על המלך אמון, וימליכו עם הארץ את יאשיהו בנו תחתיו. ובכן, פה יש לנו איזשהו מושג חדש, עם הארץ. אין לזה משמעות כמובן של אחד שהוא בור ועם הארץ, או למשל האוכלוסייה של כלל הארץ, אלא זה מונח די סתום שאנחנו פוגשים אותו במקרים מסוימים ביותר, כאשר מדובר בהמלכה מפוקפקת. מי שבודק מתי את העיקרויות של המונח הזה, פוגש את זה תמיד כאשר מדובר בהמלכה של מלך בצורה מפוקפקת. זה המקרה שלנו מתברר גם עכשיו, המעבר בין אמון ליאשיהו, ואומרים לנו ויקברו אותו, את אמון, בגן עוזה, מקום מדויק, וימלוך יאשיהו בנו תחתיו. בצורה מפורשת אומרים לנו שזה בנו. אחר כך אומרים לנו בן 8 שנה יאשיהו במולכו, ו-31 שנה מלך בירושלים, ושם אמו ידידה בת עדיה מבוצקת. בן 8 הפך למלך.
יש פה בעיה, הוא לא יכול לשלוט כשהוא בן 8. בדרך כלל, במצבים מסוג זה, השלטון בפועל עובר למי שנקרא הגבירה, זאת אומרת, האם של המלך שמת מוקדם מדי. זה לא המקרה, לא אומרים לנו את זה במקרה הזה, לא אומרים לנו מי מולך בעצם עד לבגרותו של יאשיהו. גם המשפט הזה, ויקבור אותו ולפני כן, וימליכו עוברים מלשון רבים ליחיד, ופעמיים יאשיהו בנו תחתיו, זה נראה יותר כתוספת, אבל יקבור אותו בקברתו בגן עוזה, וימלוך יאשיהו בנו תחתיו, זאת תוספת כנראה יותר מאוחרת, כנראה בשביל להגיד שהוא בכל זאת, למרות שהוא נרצח, הוא נקבע כמו שצריך עם אבותיו. ובכן, יש לנו שתי תמיהות כאן בסיפור הזה. האחד זה הסיפור הזה של עם הארץ, שאנחנו לא יודעים בדיוק במה מדובר, ויש לנו חשדות לגביו כשאנחנו בודקים איפה הוא מופיע במקומות נוספים. והדבר השני, מי מלך בזמן שיאשיהו היה קטין. וכמובן, לפני כן, למה רצחו את עמון? אין לנו תשובה לשלושת הדברים האלה. ובכן, אני עשיתי כאן חישוב של שנים. מנשה, לפי המקרא, הגיע לשלטון בגיל 12, מלך תקופה ארוכה ביותר, 55 שנה יותר מאשר כל מלך אחר, גם מיהודה, גם מישראל, ונפטר בגיל 67. עמון, בנו האמיתי, היה בן 22 כשהוא הגיע למלוכה, מלך רק שנתיים, עד שכמובן אמרנו, רצחו אותו. מנשה, אם כך, לפי החשבון שלי, היה בן 43 כאשר נולד עמון. די מבוגר, אבל אפשרי. לעומת זה, כאשר אני עושה את החשבון לגבי יאשיהו, שהיה בן 8 כשהגיע למלוכה, לפי החשבון שלי, עמון אביו לכאורה, היה רק בן 16 כאשר ילד את יאשיהו, דבר שנשמע מאוד, זה אפשרי, ביולוגית אפשרי, אבל משפחת מלוכה, מה בוער? כאילו, למי מותר? כן, אבל מותר גם להעלות ספקות כאשר קוראים דברים מהסוג הזה. ובכן, אני מעלה ספקות ואומר, זה כאילו הכותב יודע מראש שהוא אמור למות בגיל 24, אז יהיה לה מהר מהר מאוד תעשה ילד כדי שיהיה לנו יאשיהו. ובכן, זה מעלה ספקות. נכון שאין כאן שום דבר חד משמעי, אבל מותר לחוקר, כמובן חייב חוקר לשאול את עצמו סוג כזה של שאלות ולחפש להם פתרונות. ונמשיך לגבי דבר מאוד נפוץ לגבי כל המלכים ביהודה ובישראל. יש מישהו שערך את ספר מלכים והוסיף לכל מלך מין הערכה, עשה את הטוב בעיני אדוני, עשה את הרע בעיני יהוה, ולמעשה יש לנו רק שני מלכים וחצי מממלכת יהודה שעשו את הטוב בעיני יהוה, זה חזקיהו ויאשיהו שראינו קודם לכן. חזקיהו ויאשיהו, קצת גם יואש שהזכרנו בהרצאה הקודמת, ואני אחזור אליו היום. ואומר לנו הטקסט, ויעס, מדובר כמובן על יאשיהו, ויעס הישר בעיני יהוה, וילך בכל דרך דוד אביו, לא עמון, דוד, ראש השושלת, ולא שר ימין ושמאל. והוא ממשיך, וכמוהו לא היה לפניו, שימו לב, לא היה לפניו, ואנחנו יודעים שהיה מישהו לפניו, חזקיהו, שתכף נראה מה יגידו עליו, לא היה לפניו מלך אשר שב אל יהוה בכל לבבו, בכל נפשו, בכל מאודו, ככל תורת משה, וגם אחריו לא. אחריו עוד אפשר לבדוק. אבל הסיפור שלפניו הוא מאוד בעייתי, תכף נראה מה כתבו על חזקיהו, שהיה לפניו, אבי סבו של יאשיהו, לפי הגנאלוגיה של ספר מלכים. ויעש חזקיהו הישר בעיני יהוה, ככל אשר עשה
גם כן דוד אביו, ואחריו, בצורה מפורשת, אחריו מי זה? יושיהו. לכן יש פה סתירה מצלצלת בין שתי הערכות האלה, ואחריו לא היה כמוהו בכל מלכי יהודה, ואשר היו גם לפניו, גם אחריו לא היה כמוהו. לכן יש כאן סתירה בין שני סופרלטיבים לגבי יושיהו ולגבי חזקיהו. כמובן שאפשר להסיק מזה שזה נכתב על ידי כנראה סופרים שונים, למרות שבדרך כלל הערכות האלה בדרך כלל נכתבו על ידי אדם אחד שעליו נדבר במסגרת ההרצאה הזאת. ובכן, יש לנו כאן את שני המלכים הטובים ביותר בעיני העורך של ספר מלכים, חזקיהו ויושיהו. שניהם עם סופרלטיבים עשו את הטוב בעיני יהוה. כשאנחנו בודקים כהיסטוריונים מה קרה בימיהם בצורה יותר עניינית ולא רק תיאולוגית, מתברר שהם שני מלכים עלובים ביותר. העלובים ביותר שקיימים בעצם מכל המלכים. למה? כי קודם כל הם היו שני הרפתקנים, גם חזקיהו וגם יושיהו מרדו באימפריה, למרות שמי מעז למרוד באימפריה ובעצם לגרום לנזקים מבחינה פוליטית, מכל הבחינות. מי שהיה כאן בהרצאה הקודמת כשהזכרתי את חזקיהו, ראינו איך שהוא נכנע בצורה משפילה ביותר לסנחריב, ויושיהו אותו דבר. תכף אנחנו נראה איזה מוות משפיל היה לו בגלל הרפתקנות מצידו. ובכן, שניהם מלכים המוערכים ביותר מצד אחד על ידי עורכי ספר מלכים, והעלובים ביותר מבחינה פוליטית ומבחינה מעשית לגבי הממלכה שבראשה עמדו. שניהם לכאורה, שוב, אבות לשני מלכים די חשובים, אולי אחד מהחשובים ביותר בתולדות יהודה, דווקא מנשה, ראינו שהוא מלך 55 שנה, ובתקופתו הייתה פריחה של הממלכה, בגלל שהייתה לו תמיכה, שהוא תמך באימפריה האשורית, והאשורים כמובן גמלו לו ושיתפו איתו פעולה. רוב מפעלי הבנייה, למשל העניין של נקבת השילוח, היום רוב החוקרים מגיעים למסקנה זה לא נעשה בתקופתו של חזקיהו, לא יכול היה מבחינת הזמן לעסוק בזה, אלא דווקא בתקופתו של מנשה. ובכן, שני המלכים הטובים ביותר לכאורה הם האבות של המלכים הרעים ביותר לפי ספר מלכים. מנשה ויהויקים, למרות שאין להם שום קשר לחורבן ירושלים, הם מאושמו בדבר הכי גרוע שיכול להיות, זה חורבן ירושלים וחורבן בית המקדש, למרות שלא היה להם שום קשר לזה. למה מאשימים דווקא את מנשה ואת יהויקים בדבר הכי גרוע? יש לזה סיבה תיאולוגית, אין לזה שום סיבה הגיונית, פוליטית, אבל לאחר מעשה היום אנחנו, לפחות לפי התיאוריה שהצגתי בהרצאה הקודמת, גם מנשה גם יהויקים הם לא מלכים יהודאים, אלא מלכים ישראלים שנכפו על ידי שלטונות האימפריה על יהודה, ולכן העורך או הכותב של ספר מלכים שנה אותם, ואנחנו נגיע לאותו עורך שיהיה למעשה הגיבור של ההרצאה הזאת. אני קופץ ישר עכשיו למותו של יושיהו, לפני שנראה מה היה במשך חייו. בימיו של יושיהו עלה פרעה נכו מלך מצרים, שימו לב, מלך מצרים, על מלך אשור, שתי מעצמות, על נהר פרת, וילך המלך יושיהו לקראת נכו, וימיתהו במגידו כראותו אותו, וירכיבוהו עבדיו מת ממגידו, ויביאוהו לירושלים, ויקברוהו בקבורתו, ויקח עם הארץ, עוד פעם משהו מפוקפק, אז תמיד עם הארץ מופיע,
ויקח המארץ את יהו אחז בן יושיהו, וימשכו אותו וימליכו אותו תחת אביו. גם העניין של למשוח מלך, זה לא קיים לגבי כל המלכים. זה שוב קיים רק לגבי מלכים מפוקפקים. כולל שלמה, שמלך, למרות שהוא היה במקומו של אדוניהו, שהיה הבכור שהייתה מגיע לו למעשה המלוכה. ובכן, אתם רואים, יושיהו בניגוד לספר דברי הימים למשל, מת בצורה די משפילה, הייתה מלחמה. אנחנו נמצאים במצב פוליטי מאוד, מאוד מעניין, במסגרתו שלוש מעצמות, אשור, מצרים ובבל, מנסות להשתלט על מה שנקרא ארץ חתי או קדמת אסיה, האזור שלנו, וכל אחד מנסה להיאחז במקום. אשור הייתה כמובן במקום, אבל נחלשה, וכאשר ראו היהודאים, או בכלל לא רק היהודאים, כל הממלכות הקטנות, שהאימפריה נחלשת, מיד קופצים כל מיני רעיונות של להשתחרר מהעול הכבד של המס הפוליטי שצריך לשלם לאימפריה. זה היה מס כבד מאוד, שרק בעצם האצולה שילמה אותו. זאת אומרת, אלה שבעצם סביב השלטון, כי העניים לא היה להם במה לשלם בין כה וכה. ובתקופת מעבר כל כך פרובלמטית זאת, שלוש מעצמות מנסות להיאחז במקום, זו תקופה מאוד משמעותית לגבי מה שיקרה גם מבחינה פולחנית, על זה נדבר קצת, ובעיקר גם מבחינת העריכה של ספרי המקרא, שאנחנו נראה את האותות של המצב הפוליטי הזה, נראה אותו גם בתחום הכתיבה ההיסטוריוגרפית של ספרי המקרא. כאן אנחנו רואים בעצם שיושיהו ניצל את חולשתה של אשור, ואמר, יופי, עכשיו אנחנו לא צריכים יותר לנאמנות לאימפריה ולמלך האשורי, אנחנו יכולים לא רק להיות עצמאים, לא רק לא לשלם מס, אלא אפילו אולי להתרחב טריטוריאלית לכיוון צפון, לכיוון ממלכת ישראל לשעבר. היו תמיד מחשבות מהסוג הזה, וזה היה הרעיון בעצם של יושיהו, כפי שאנחנו נראה בהמשך. זה לא עבד. מלך אשור אמר לו, אתה רוצה לכבוש שטחים, בית אל, בשטח ממלכת ישראל, בוא למגידו, אני מחכה לך שמה. רצח אותו בלי שום קרב, בלי שום דבר, בצורה די משפילה. סליחה? מלך מצרים, כן? פרעון. מלך מצרים, כן? ובכן, רצח אותו במגידו, בלי שום ויכוחים, בלי שום דבר, מוות די משפיל לגבי הסופר שכותב בתקופה של המלך שלו, תקופה מאוד חשובה, כפי שאמרתי, מבחינת התהפוכות הפוליטיות, כי גם תהפוכות פוליטיות גלובליות, כפי שאמרתי, שלוש האימפריות שנלחמות על אותו אזור, גם מבחינה פנימית, כאשר יושיהו מגיע אחרי רצח של מלך שקדם לו, וזה לא קל. כולם נלחמו בכולם בעצם, אשור, מצרים, כל זמן שיכלה להילחם באשור, נלחמה באשור, כשראתה שבבל גוברת קצת על אשור, אז הלכה לעשות מין קואליציה נגדה. אבל על כל פנים, בסיכומו של דבר, היו מלחמות גם בין מצרים לאשור, וגם בין מצרים לבבל. הוא לא יצא נגד מלך אשור בכלל. לא, הוא לא יכול להילחם נגד. הוא ניצל את ההזדמנות שאשור נחלשה, וכבר לא הייתה בשטח, כמה שנים טובות, ואז הלך לכבוש את בית אל, כפי שאנחנו נראה, ומלך מצרים אמר, מה זה פה, אתה עושה מהומות, בוא, רצח אותו. ובכן, אתם רואים כאן בן חזקיהו, כפי שעד צדקיהו, יש לנו שלושת האימפריות שמנסות להשתלט על האזור. אנחנו, יש לנו כמה שליטים מסנחריב, דרך הסרחדון, אשור בניפאל,
עד דרך נכו מלך מצרים ונבוכדנצר מלך בבל, בתקופה מאוד עם הרבה מהומות והרבה שינויים והרבה דברים לא ברורים. זאת אומרת, גם בתוך החצר המלוכה היהודאי הדברים לא היו ברורים. מי כל הזמן שאלו את עצמם בעצם מי ישלוט באזור הזה, ועל פי זה אולי להתאים את עצמם. והיו חילוקי דעות, היו מפלגות פרו מצריות ומפלגות, אם אפשר לקרוא לזה כך, ומפלגה פרו בבלית, וויכוחים מרים ביותר, את העדויות עליהם אנחנו מוצאים בספר, גם בספר מלכים ובעיקר בספר ירמיהו. וחילוקי הדעות האלה באים לידי ביטוי בטקסט המקראי, וצריך גם לדעת לפענח את הדברים האלה בשביל להבין גם דברים שקשורים לא רק להיסטוריוגרפיה של כתיבת הטקסטים, אלא גם בנושא הפולחן שאנחנו נדבר עליו היום. ובכן, יאשיהו, בתקופתו של יאשיהו, אני כבר אומר את זה בשלב הזה, הסופר שכתב בזמנו, תכף אנחנו נגיע אליו, רצה לתאר את מלכו יאשיהו בדמותו, או ההפך, רצה לתאר את יהושע בדמותו של יאשיהו, או להפך. זאת אומרת, אם יאשיהו לא היה נרצח בידי מלך מצרים, צפו לו איזשהו עתיד כמו של יהושע שכובש בסערה את צפון יהודה, זאת אומרת ממלכת ישראל לשעבר. אתם יודעים שכל ספר יהושע כולו מתרחש בעצם בצפון בממלכת ישראל, והספר הזה נכתב באותו זמן. זה החלום היהודאי להשתלט אחרי חולשתה של אשור, להשתלט על ממלכת ישראל, ותזכרו את הדבר הזה. וכמובן הוא תיאר אותו כאיזה אימפרטור, סליחה, שבדמותו של סרגון ואשור בניפל. כמובן שהעוצמה של יהודה הייתה רחוקה מלהיות ברמה של אימפריה, של האימפריה האשורית. ועכשיו אנחנו מגיעים לדבר הדרמטי ביותר הדבר הדרמטי ביותר בין המלכתו המפוקפקת של יאשיהו לבין מותו העלוב שראינו. ויאמר חלקיהו הכהן הגדול על שפן בן הצליהו בן משולם הסופר, ספר התורה מצאתי בבית יהוה. זה קטע קריטי שכל מי שרוצה נקודת אחיזה בשביל לחקור את תולדות ממלכת יהודה או תולדות ממלכת ישראל וההיסטוריוגרפיה של הטקסטים שקשורים אליהם, חייב לעבור דרך הסיפור הזה, כי הוא מלמד אותנו המון דברים מאוד חשובים שבלעדיהם אי אפשר להבין מה שקורה ברוב ספרי המקרא. ובכן, מספרים לנו כאן על, יש לנו שתי דמויות, חלקיהו הכהן ושפן בן הצליהו, אני כבר אומר לכם מראש שהוא הגיבור של הסיפור שלנו. חלקיהו אומר לשפן, מצאתי ספר בתוך בית המקדש, בתוך בית יהוה. העל הזה אין לו שום משמעות. מה צריך להיות? אל. לא אל, זאת אומרת, העין והאלף באותה תקופה זה כמו היום, לא ביטו כבר את העין כנראה בתקופת המלוכה, ויש לנו המון מקרים שהעין מתחלפת באלף והאלף מתחלפת בעין. זה סימן שכמו שילדים היום טועים, בגלל שלא מבטאים, לא מבטאים את כל האותיות, אז כמובן יש נטייה לעשות שגיאות במעבר בין שתי האותיות. מה קרה? חלקיהו מצא את הספר, לא שפן, הוא נתן אותו, הוא אמר לשפן, מצאתי ספר בבית יהוה, וייתן חלקיהו את הספר אל שפן, ויקראהו. לא חלקיהו קרא אותו, שפן יודע לכתוב, כנראה הוא יודע גם לקרוא. ויבוא שפן הסופר אחרי שהוא קרא אותו, ויבוא שפן הסופר אל המלך, ויגד שפן הסופר למלך למור, ספר נתן לי חלקיהו הכהן. זאת אומרת, זה לא אני, זה הוא נתן לי את הספר הזה. ויקראהו, שוב קרא אותו פעם שנייה, כבר יקראהו שפן לפני המלך. יש להניח ש
המלך לא ידע לכתוב, אולי ידע לקרוא, אבל זה לא בטוח גם. על כל פנים, שפן הוא שקרא אותו בפני המלך. ויהי כשמוע המלך את דברי ספר התורה, ויקרא את בגדיו. ובכן, אנחנו קוראים הרבה ספרים, אבל אף פעם לא קורה לנו אחרי שאנחנו קוראים ספרים, שאנחנו קוראים את הבגדים שלנו, אולי בסך הכל אנחנו לפעמים אנחנו לא יכולים לקרוא הדף מתוך הספר, אבל לא את הבגדים. ספר התורה. אנחנו רגילים, כשאנחנו אומרים ספר תורה, אז אנחנו רואים ארון קודש ו... מגילה עטופה בתוך ארון. זה לא המקרה, זה יותר דומה לחוברת, איך זה נקרא, חוברת הפעלה של מכונת כביסה. זאת אומרת, לא, זה לא בדיוק, זה לא כל כך מצחיק. זאת אומרת, בחוברת הפעלה, תורה זה הוראות. תעשה ככה, אז המכונה תעבוד כמו שצריך, תעשה אחרת, אז תתחשמל. וזה בערך מה שכתוב בספר הזה, שאנחנו לא יודעים מי הוא בשלב הזה, כן? אבל הוא נקרא ספר התורה, ספר ההוראות, הוראות הפעלה. הוראות הפעלה. וזה נותן לנו אינדיקציה למה המלך קרא את הבגדים שלו. כי למה, ואנחנו יכולים, יש לנו, מי שרוצה את התשובה שיקרא כמובן לפחות את ההמשך, ויצב המלך את חלקיהו הכהן, ואת אחיקם בן שפן, הבן של שפן, כן? ואת אחבור בן מיכיה, ואת שפן הסופר עצמו, ואת עשיה עבד המלך למור. אתם שמים לב שיש לנו גם שפן, גם אחבר, יש לנו גם את חולדה, ויש לנו ממש הרבה חיות מחמד, לא כמו אריה, זאב, דוב, דבורה, משהו יפה כזה, שפן. יש לנו הרבה שמות אחבור שמצאנו בכל מיני, גם באפיגרפיה. ובכן אומר להם, לכל המשלחת הזו, משלחת רצינית, הוא לא שולח אותם לירמיהו שהיה חי באותו זמן, וביחסים אידיאולוגיים, בוא נגיד די קרובים, שפן וירמיהו, ולא שולח אותם לחולדה, ואומר להם, לכו, דרשו את יהוה, זאת אומרת, תלכו לבקש בעצם רחמים וסליחה מיהוה, בעדי ובעד העם ובעד כל יהודה, על דברי הספר הנמצא הזה. זאת אומרת, הוא קרא אותו ומצא בו משהו, הוא צריך לבקש סליחה. למה לבקש סליחה? כי גדולה חמת יהוה, אשר בגלל היא נצטה בנו, על אשר לא שמעו אבותינו את דברי הספר הזה לעשות בכל הכתוב עלינו. זאת אומרת, כאילו הספר שנמצא הוא ספר כאילו מאוד ישן, נמצא באיזה פינה נידחת בית המקדש. בית המקדש זה בכלל סך הכל שני חדרים עלובים באותה תקופה. מצאו כאילו ספר שכאילו נכתב לפני המון זמן, היו בו הוראות ולא קראו אותם, כאילו אתה מפעיל את מכונת הכביסה ולא קראת את ההנחיות, והמכונה עלולה להישרף, ואז אלוהים נתן הנחיות מדויקות, ולא ידענו, ולכן נהגנו לא כמו שצריך, אוי ובוי, יהיו לנו צרות. יהיו לנו צרות, כי כתוב באמת באותו ספר, שאם לא תפעל כמו שאני אומר לך, יהיו לך המון המון בעיות, ופרק שלם הוקדש רק לקללות למי שלא יתנהג בסדר. ותראו איזה גאוניות יש לשפן הזה. כבר ברור לכם עכשיו שכל זה קנוניה של שפן. לא חלקיהו המציא את הסיפור. לא יושיהו המציא את הסיפור. הכל בידי זה שכותב. כי הוא מספר לנו את הגרסה. הוא מספר לנו את הגרסה שלו, ותראו באיזה צורה, קראתי לכם איזה נוסחה מתוקנת קודם לכן. תראו עכשיו באיזה צורה הוא מגיש לנו את הסיפור של מציאת הספר. והוא מתחיל, אומר, תשמעו, אני אספר לכם על השיפוצים שהיו בבית המקדש. שיפוצים. ומאוד חשוב, מפעם לפעם צריך לשפץ את בית המקדש. והיא ב-18 שנה למלך יושיהו, שלח המלך את שפן בן עצליהו בן משולם. לשפן הזה יש אבא ויש סבא, לחלקיהו אין אבא, אין סבא. מה זה חשוב?
הוא יודע, הוא נותן לעצמו את כל האינפורמציה שיכולה כמובן להוסיף לו בעיני אחרים. שפן בן הצלי ובן בשולם הסופר, בית יהוה למור, המלך אומר, עלה אל חלקיהו הכהן הגדול, תזכרו תמיד זה שפן שכותב, כן? לך לחלקיהו הכהן הגדול, ויתם את הכסף המובא בית יהוה אשר אספו שומרי הסף מאת העם, ויתנו על ידי עושי המלאכה המופקדים בית יהוה, ויתנו לעושי המלאכה את אשר בית יהוה, לחזק בדק הבית לחרשים ולבונים ולגודרים ולקנות עצים ולבני מחצה ולחזק את הבית, אך לא יחשב איתם את הכסף. זה כמו ההוראות של איך להרכיב רהיט של איקאה. בדיוק כל מיני פרטים מהסוג הזה, כי באמונה, ולא צריך לשלם להם, כי באמונה הם עושים. ופתאום, באמצע שיפוץ, סיפור על שיפוצים, ויומר חלקיהו הכהן הגדול על שפן הסופר, ספר התורה מצאתי בבית יהוה, ויתן חלקיהו את הספר על שפן ויקראו, כאילו החביאו לנו את סיפור מציאתו של הספר בתוך טקסט שקשור לשיפוצים. זאת אומרת, לא רק הספר עצמו נמצא בתוך בית המקדש בזמן השיפוצים, גם צורת הכתיבה הגאונית של שפן היא להסתיר את הדבר הדרמטי הזה של מציאת ספר התורה בתוך ברגים ושיפוצים וקרשים ודברים מהסוג הזה, וחוזר עוד פעם לשיפוצים, שפן הולך למלך ואומר לו, ויבוא שפן הסופר אל המלך וישב אל המלך דבר, ויאמר, התיחו עבדיך את הכסף הנמצא בבית יהוה ויתנו על ידי עושי המלאכה מופקדים. הוא מדבר איתו על שיפוצים. נזכרתי. ויגד שפן הסופר למלך למור, ספר נתן לי חלקיהו, לא אני, הוא מצא. חלקיהו הכהן, ויקראו בפני שפן, כפי שאמרתי לכם. אתם רואים איך הוא משחק עם הכתיבה. בין שני האלמנט, בין האלמנט הדרמטי הזה, בתוך ערימת הזבל של השיפוצים. והנה השיפוצים, שמתי לכם בשמן את הדברים שאנחנו מוצאים אותם במקום אחר. יש שיפוצים בתקופתו של יואש, הרבה שנים לפני כן, גם כן מלך מפוקפק מבחינת המוצא שלו, ובדיוק כמעט מילה במילה, אני לא אקרא לכם את זה שוב, אבל אתם יכולים לשים לב שהמילים בשמן כאן דומות מאוד למילים בשמן, אותו שיפוץ, אותו טקסט. שאלה שנשאלת אחר כך, מי היה לפני, מי נכתב לפני, מי נכתב אחרי. רוב החוקרים אומרים משום מה הטקסט של יואש, אני אומר לא נכון. הטקסט של יאשיהו נכתב קודם, ועל פי הטקסט שקשור ליאשיהו כתבו רטרואקטיבית את הסיפור, את השיפוצים של יואש, ויש לזה הרבה סיבות. ואנחנו יכולים לראות איזה דמיון מאוד מוזר בין שני המלכים האלה, יואש מצד ימין, יאשיהו מצד שמאל, אפילו השמות שלהם דומים. יואש מלך אחרי רצח אביו חזיה, יאשיהו מלך אחרי רצח אביו עמון. בן שבע היה למולכו יואש, בן שמונה היה במולכו יאשיהו. הכהן יהוידע שלט בנערותו של יואש, הכהן חלקיהו ובעיקר כנראה שפן שלט כנראה בנערותו של יאשיהו. המלכת יאשיהו נעשתה באמצעות עם הארץ. שוב אנחנו מוצאים את עם הארץ המפוקפק הזה. אותו דבר גם לגבי יאשיהו. טקס מפורט של המלכתו של יואש, אבל בלי טקס אצל יאשיהו. הכהן קוראת ברית בין יהוה לעם בתקופתו של יואש. הכהן חלקיהו קוראת ברית בין יהוה לבין העם. אותו דבר. עריכת בדק בית בשני המקומות, ראינו את זה כבר. ניתוץ בית הבעל ומזבחות בזמנו של יואש. ניתוץ במות והמזבחות ליהוה בתקופתו של יאשיהו. שניהם פחות או יותר עשו את הרע, את הטוב, את הישר בעיני יהוה, קצת פחות יאשיהו עם קצת הסתייגות, אבל כתוב בפירוש שעשה את הישר. שניהם נרצחו בידי, אחד הראשון בידי קושרים, השני בידי
מלך מצרים, זה קצת דומה מדי. הכל אפשרי, כן? אבל לפעמים צריך לשאול שאלות ולהגיד מה... קצת מוגזם. הזיהוי הזה קצת מוגזם. וניקח עכשיו את ספר מלכים ונראה כמה ניסוחים שיש בו למשל. ויעמוד המלך על העמוד על איזושהי הגבהה במה, ויכרות את הברית לפני יהוה, ללכת אחר יהוה ולשמור את מצוותיו ואת עדותיו וחוקותיו, בכל לב ובכל נפש, להקים את דברי הברית וכך הלאה, או למשל, וכמוהו לא היה לפניו מלך אשר שב אל יהוה בכל לבבו, בכל נפשו, בכל מאודו, זה כתוב בספר מלכים לגבי יאשיהו. אנחנו פותחים את ספר דברים ואנחנו רואים אותם ניסוחים. אני נתתי פה רק דוגמה בולטת, ואהבת את יהוה אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודך. מיד כבר בראשית המאה ה-19 וילהלם מרטין דה וטה שם לב ב-1806, כתב את החיבור שלו שיצר את הזיקה בין ספר התורה שעליו דיברנו, שאומר בעצם זה ספר דברים, כי זה דומה מאוד בכל מיני תכנים בין שני הטקסטים האלה. גם העניין למשל של בריתות, יש ברית, סיפור של ברית, אנחנו עכשיו מדברים בעיקר על ספר דברים, כן? כי זה התברר לנו עכשיו שזה ספר התורה. ואהבת את יהוה אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניו. כשאנחנו לוקחים טקסט שקשור לאשור בניפל, מלך האימפריה, ואהבת את אשור בניפל, לא את יהוה, את אשור בניפל, מלך אשור כמוך, לא תציב מלך אחר או אדון אחר עליך. זאת אומרת, כאן מדובר על מלך אחר, זה יכול להיות גם במקרה של ספר דברים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אני יהוה, על פניי מה זה אומר? יש לו פנים, אם יש פנים יש גם משהו נוסף, יש פסל של יהוה בבית המקדש, ואסור לשים עוד פסל של מלך, של אל אחר, לפניו. זאת המשמעות, וזה לא הדוגמה היחידה, יש לנו הרבה מאוד, מאות דוגמאות מהסוג הזה של יהוה כפסל בבית המקדש. במקרה זה אומרים, בסדר, יש פסל, אבל אל תשימו עוד אחד לפניי. יש לנו כאן עוד דוגמה של ברית, הפעם מממלכת החיתים, מאות טילי מלך החיתים, ה-13 לפני הספירה, כל מה שאני מוצא בכתובים אותו אשמור, ברית, נוסח של ברית, אותו אשמור לעשות, וכל אשר לא כתבתי בקשר למצוות פולחן, אתה אל השערה, אדוני היודע, ובכל עת אשר אחקור זקן נכבד היודע וזוכר מצווה, גם אותה אעשה. אני אקיים את דברי הברית של האלים, שאותם אגלה ומהיום ואילך, אשמור ואעשה אותם. יש לנו פחות או יותר אותו דבר גם בספר מלכים לגבי יאשיהו. ויקרא המלך באוזניהם כל דברי ספר הברית הנמצא בבית יהוה, ויעמוד המלך על העמוד, וכך הלאה. הנוסחים מאוד דומים איך שנחתמות בריתות. עכשיו יש לנו השוואה אחרת בין חוזה וסליות, בין אדון לבסל, אשור ווסלים שלה מתקופת הסרחדון, ומצד שני בוא נראה מה כתוב בספר דברים. אני מתחיל בנינורתה, ראש האלים של אשור באותה תקופה. זה כללות למי שיפר את חוזה הברית, את הברית של וסליות בין וסל לבין אדון. אם תפר את הברית, שנינורתה ראש האלים יחסל אותך בחצו האכזרי, שימלא את המישור בדמך, שיאכיל את הנשר והעית בבשרך, שכל האלים המוזכרים בחוזה שבלוח זה יקטינו את אדמתך לגודל לבנה, כפי שהגשם לא יורד משמי נחושת, במקום מיטל שימטירו גחלי אש על ארצך. הסופר של ספר דברים הרבה יותר אכזר.
כל פרק כף חט בדברים, מי שרוצה אוסף, לא עסיסי, אכזרי של כללות, שיקח דברים פרק כף חט, ואני נותן לכם רק קטע קטן, והיה אם לא תשמוע בכל, עכשיו במקום המלך פה, כיוון, שימו לב, כיוון שהאימפריה נחלשה, האימפריה האשורית נחלשה, ואין צורך בנאמנות לאדון האשורי, החליפו את הנאמנות לאדון בנאמנות ליהוה. זה מין משהו מאוד חתרני, זאת אומרת, זה מין קריאה לעצמאות במידה מסוימת, לא משלמים יותר מיסים. עכשיו יש לנו נאמנות לא למלך, יש לנו מלך, אם יש לנו נאמנות, יש לנו מלך, יש לנו רק ליהוה. והיה, אם לא, וזה נכתב באותה תקופה, זה מאוד חשוב להבין את הרקע הפוליטי, והיה, אם לא תשמע בקול יהוה אלוהיך, והיו שמך אשר על ראשך נחושת, באותה מילה שראינו אצל נינורתא בחוזה עשר חדון, והארץ אשר תחתיך ברזל, ייתן יהוה את מטר הארץ אבק, ואפר מן השמיים ירד עליך עד הישמדך. ייתנך יהוה ניגף לפני אויביך, בדרך אחד תצא אליו, ובשבעה דרכים תנוס לפניו. והיית לזעבה לכל ממלכות הארץ, והיית נבלתך למאכל לכל עוף השמיים ולבהמת הארץ, ואין מחריד. יקך יהוה בשיגעון ובעיוורון ובתימהון לבב, והיית מממש בצהריים, כאשר יממש העיוור באפלה, ולא תצליח את דרכיך, והיית אך עשוק וגזול כל הימים ואין מושיע. אישה תארס ואיש אחר ישגלנה. זה הכללות של ספר דברים, וזה רק מעט מאוד מהמלאי. ובכן, עכשיו נראה איך באה לידי ביטוי הרפורמה הפולחנית. אני בעיקר אדבר בהרצאה הזאת על הצד הפוליטי שלה, קצת פחות על הצד התיאולוגי. ובכן, יש משפט שכולכם יודעים, שמה ישראל, יהוה אלוהינו, יהוה אחד, אנחנו קוראים את זה כלאחר יד. אבל שימו לב, זה פצצה. שמה ישראל, קודם כל, מפנה תשומת ליבנו. זאת אומרת, אני הולך להגיד לכם משהו מאוד חשוב. שמה ישראל, שים לב, שים לב, שים לב. שים לב, והוא פונה למי? לישראל, לא ליהודה. אנחנו נמצאים בירושלים, בממלכת יהודה. הוא פונה לישראל. הכותב פונה לישראלים, לא ליהודאים. יש להם, דיברתי על הרצונות האלה של אירידנטה ללכת לכבוש מחדש כאילו את ממלכת ישראל. הוא אומר, יהוה שלנו, לא שלכם. אתם יהוה שומרון, יש לנו את זה בקונטילת הג'רוד. אין. יהוה הוא שלנו, לא של שומרון, לא תימן ולא בית אל ולא שכם. רק יהוה ירושלים. יהוה יש רק אחד, רק זה של ירושלים. אין יותר, אפילו לא בפריפריה של ירושלים, אין. רק יהוה ירושלים הוא היהוה הלגיטימי. זה רק דוגמה אחת, אבל בספר דברים מלא בדוגמאות האלה של ריכוז הפולחן, טוטלי, אך ורק בירושלים. הקשקוש שאתם רואים זה כתובת חירבת בית לי, שבפעם הראשונה יש לנו את הזיקה בין יהוה לבין ירושלים. לכן בואו נראה איך בנויה, כמה דוגמאות רק של איך בנויה הרפורמה הפולחנית הזאת. בעצם רפורמה הפולחנית של יאשיהו זה רק הרס, חורבן, אלימות, חילול ומעשים זוועתיים. זה הפולחן. אנחנו נראה איך זה בא לידי ביטוי. ויצב המלך את חלקיהו הכהן הגדול ואת כהני המשנה ואת שומרי הסף להוציא מהיכל יהוה, מה? את הכלים. לא מדובר בכלי מטבח. את הכלים העשויים לבעל ולאשרה. מה הם הכלים שיכולים להיות לבעל ולאשרה? איזה כתורת, איזה כתורת. פסלים. בראש ובראשונה. כדי לתת כתורת צריך שיהיה פסל גם. ובכן, היו בתוך בית יהוה פסל של בעל ואשרה כתוב בשחור על גבי לבן. ולא רק לשני אלה, גם לכל צבא שמיים. שמש, יריך
ועוד אלים נוספים, וישרפם, כנראה חלקם עשוי מעץ, בעיקר האשרה, מחוץ לירושלים בשדמות קדרון, ונשא את האפרם לבית אל, ממלכת ישראל. כמה קילומטרים צפונה אמנם, אבל ממלכת ישראל, והשבית את הכמרים, כמרים זה מילה גסה לכהנים, אשר נתנו מלכי יהודה, ויקטר בבמות בערי יהודה, זאת אומרת, לא רק נגד ממלכת ישראל, אלא כל מה שבפריפריה של ירושלים, פסול. ומסביב ירושלים, ואתם מקטרים לבעל, לשמש, האל שמש, ולירח ולמזלות, ולכל צבא השמיים, ויוציא את האשרה מבית יהוה, הוציא משהו, בית יהוה, מחוץ לירושלים, אל נחל קדרון, וישרוף אותה, בנחל קדרון, וידק לאפר וישלך את האפרה על קבר בני העם, ישלך את האפר של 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 אלה, כדי כאילו לחלל את קבריהם של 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 קברותיהם של של אנשים, ויתוץ את בתי הקדשים. קדשות, אנחנו יודעים מה זה קדשות. בצורה מפורשת בספר דברים כתוב קדשות זה זונות, בלי שום התחכמויות. הקדשות האלה היו לא בבתים פרטיים, בתי מלון, בבית המקדש. אולי לצד בית המקדש, זנות, מה שנקרא זנות פולחנית. עכשיו, אז זה זנות פולחנית, קשה מאוד להבין. האם באמת זה היה חלק מפולחן, או שהפולחניות הייתה בעצם זה שזה היה בתוך בית המקדש, ואנשים, כיוון שמגיעים הרבה אנשים לבית המקדש בין כה וכה, זה הזדמנות למפגשים, כמו שיש היום בערי אירופה, תחנות רכבת, שם יש הרבה זונות מסביב. קדשים, קדשות אנחנו יודעים, קדשים קשה מאוד להבין, או שזה זנות של זכרים, זאת אומרת זכרים שנותנים שירותי מין לנשים, או יחסים הומוסקסואליים, קשה מאוד להכריע. על כל פנים, הם אותם קדשים, הם היו בקרבת אשר בבית יהוה, אשר הנשים הורגות שם בדים לאשרה. הקשר בין אשרה לבין הקדשות לבין הקדשים, וישבת את, לא רק כל, דיברנו על שמש ירח, אשרה בעל, אלא גם סוסים בבית המקדש, לא כסוסים סתם, אלא כסוסים פולחניים, שנתנו מלכי יהודה לשמש, לאל השמש, מבוא בית יהוה, אל לשכת נתן מלך הסריסים, ואת מרכבות השמש, גם מרכבות, שרף אותם, אם לא היו פולחניות, לא היה צריך לשרוף אותם. עכשיו הפריפריה מחוץ לירושלים, ויבא את הכהנים מערי יהודה, זאת אומרת הוא ביטל בעצם את מעמדם של הכהנים המסכנים שהיו בבמות מסביב לירושלים ברחבי חבי יהודה, לא הייתה להם יותר פרנסה. ויתמא את הבמות אשר כיתרו שם, עשו כתורת שם, ויבא את הכהנים מגבע עד באר שבע, אנחנו יודעים בערך עכשיו את הגבולות של ממלכת יהודה באותה תקופה, ונתץ את הבמות השערים אשר פתח, בפתח יהושע העיר, אך לא יעלו כהני הבמות אל מזבח יהוה בירושלים. אין לכם עבודה, אתם מפוטרים, אין עבודה, כי אם יאכלו מצות בתוך אחריהם, יש לכם פה את המצבות במיטל גזר. ונמשיך הלאה ותימא, שימו לב, אני קורא לכם עכשיו את מה שלא אוהב יושיהו, בעצם זה לא יושיהו, מה שלא אוהב מי? שפן. מה שלא אוהב שפן, מתוך מה שהוא לא אוהב אנחנו יכולים ללמוד מה שהיה כל הזמן. זאת אומרת, אם מישהו רוצה לשחזר מה היה הפולחן בממלכת יהודה וגם בממלכת ישראל, שילך לטקסטים האלה של הרפורמה בפולחן, ומתוך הרפורמה הוא יכול ללמוד מה שהיה בתקופת המלוכה. ותימא את התופת אשר בני בן הינום
בגבן הינום לבלתי להעביר איש את בנו ואת או את ביתו באש למולך. עכשיו תופת מולך זה ניקוד של המסורה במאה העשירית. במקור זה לא היה תופת ולא מולך, זה היה תפת או תפתה לפי ישעיהו, ולא למולך אלא למלך. מולך ותופת זה על, זה על משקל בושת, זה מילת גנאי, זה תיקון גנותי, אם אפשר לקרוא לזה כך, של שני מושגים שהוא לא, שהסופר לא אוהב. לכן אנחנו למדים שמלכים הקריבו את בניהם ואת בנותיהם למלך יהוה. זה, כשאומרים מלך במקרה זה, זה לא, אם היה בעל הזה כותב את זה, זה מלך יהוה. ואת המזבחות אשר על הגג עליית אחז אשר עשו מלכי יהודה, ואת המזבחות אשר עשה מנשה בשתי חצרות בית יהוה, נטץ המלך וירוץ משם וישלך את הפרם אל נחל קדרון, ואת אשר על פני ירושלים אשר מימין הר משחית אשר בנה שלמה המלך, מלך ישראל, לאשתורת. שיקוץ, שם גנאי בשביל להגיד למעשה אל, האל של הצידונים, וכמוש האל של מואב, ומלקום תועבת בני אמון, האל של אמון. זה פשוט כללות, משתמש בכללות. תימה המלך, זאת אומרת שהם עבדו את, גם את כמוש, גם את אשתורת, גם את מלקום, בנוסף ליהוה בתוך בית המקדש וגם של ירושלים וגם מחוצה לו. ושיבר את המצבות. אנחנו יודעים שמצבות נבנו על ידי יעקב, על ידי אברהם, מי לא, על יהושע, דברים מאוד חיוביים, אבל פה זה נחשב מאוד לגנאי. והוא הרס את המצבות שלמעשה מסמלות בצורה פשטנית בפריפריה את יהוה, ויכרות את האשרים, עוד פעם אשרים, וימלא את מקומם עצמות אדם כדי לתמה, כדי לתמה אותם. אני לא אכנס לכל הסיפור של בית אל, הוא כבש את בית אל כדי לחלל את מקדש. למה זה כל כך היה חשוב לו? כי בית אל הייתה הרבה יותר יוקרתית וחשובה לאין ארוך מירושלים. על בית אל יש לנו סיפורים של אהבות עם הרבה סופרלטיבים, על ירושלים אין לנו שום דבר באותה תקופה. וזה זה זה הטיל צל, המקדש הזה הישראלי הטיל צל על זה של ירושלים. לכן היה מאוד חשוב לו ליושיהו או לשפן לכבוש את בית אל ולהרוס בצורה אכזרית, אלימה, את המזבח שהיה במקום, וגם לטמא באמצעות עצמות בני אדם, לטמא את המזבחות, לטמא את המזבח, את עצמות בני אדם על ידי האפר של המזבחות. לכן אתם רואים כמה שבית אל הייתה מאוד מפריעה לירושלמים שהיו ביהודה, או לפחות אותו שפן בן עצליהו. אנחנו רואים כאן מעשה הרס לאורך ולרוחב. אני שואל את עצמי באיזה מידה באמת זה יכול היה להתקיים. אין ספק שהם רצו בזה. האם הייתה, לא הייתה התנגדות של התושבים? מה, נתנו להכמרים האלה, איבדו את הכהנים, איבדו את העבודה שלהם בלי להניד אף-אף? יכול להיות. אבל ההצלחה לדעתי לא כל כך מרשימה כפי שהסופר מנסה לשכנע אותנו. וכאן אני רוצה להראות, כאן, כן, עשיתי פה שחזור, את המינוס הפכתי לפלוס, והפכתי כל מה שנעשה נגד הפולחן הקיים, שחזרתי אותו בצורה חיובית כדי להראות מה היה הפולחן לפני הרפורמה, במשך כל תקופת המלוכה. כל תקופת המלוכה, לפני יאשיהו, גם אחרי יאשיהו. למה אחרי יאשיהו? כיוון שנאמר לנו בצורה מפורשת שכל מי שבא אחריו, כאילו בניו, זנחו את הרפורמה הזאת. אפילו בנו של שפן, אבי הפולחן של יהוה אחד, זנח את הרפורמה הזאת. תכף נקרא על זה. זה השחזור שלי, לא נתעכב עליו.
ואתם רואים, עשיתי חשבון עם יושיהו שלט מ-641 עד 609, הרפורמה הייתה בשנת 622, בסך הכל הרפורמה יכלה להיות במשך 13 שנה בלבד. וגם ה-13 שנה האלה לדעתי כנראה לא עברו בקלות ולא הצליח ממש לעשות רפורמה הלכה למעשה. כל מי שבא אחריו, גם יהואחז, בעיקר יהויקים, גם יהויכין וגם צדקיהו, זנחו, אף אחד לא מזכיר אפילו את הרפורמה הזאת. לא ירמיהו, לא ספר מלכים, אין, לא מדברים עליה יותר, כאילו שלא הייתה ולא נבראה. לכן לדעתי הרפורמה הזאת זה הרפורמה שבעצם מאוד חשובה. למה מאוד חשובה? ושלא הייתה. אבל נשארה בכתב. וזה מה ששיגע את השכל של כל החוקרים וכל הקוראים מאז ועד היום. עד עצם היום הזה. כל מי שהרבה אנשים שפותחים את ספרי המקרא, ורוצים לדעת מה היה הפולחן, הם קוראים את מה שהיה בתקופתו של יהושע, ואומרים זה מה שהיה, היו נגד, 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 נגד. לא, בדיוק הפוך. אבל הדברים הכתובים הם שהשפיעו על הולדת היהדות לאחר מכן. אבל בתקופת המלוכה, נית. שום דבר מהדבר הזה לא התקיים, וגם לאחר מכן, גם בתקופה הפרסית. אבל יותר מאוחר, כיוון שכבר לא היה זיכרון שיכול לזכור מה שהיה בתקופת המלוכה, אבל יש לנו רק את הטקסט. הטקסט הזה הוליד את הנצרות, את היהדות, את האסלאם, כל מה שרוצים. היו הרבה. היו כמה רפורמות מפורסמות בתולדות ההיסטוריה. אתם רואים כאן מן המאה 14 לפני הספירה. המון שנים לפני 622 יאשיהו. גם כן רצה לשנות, אומרים מונותאיזם זה קשקוש. זאת אומרת, אז זה מונותאיזם. יש המון אלים במצרים כפי שידוע לכם. אמר, במקום שיהיה המון, יהיה אתון. ולא שביטל את כל האחרים, לא. ביטל רק את אלה שלא מצאו חן בעיניו. לא מחק את כולם. היום אנחנו יודעים בצורה די מדויקת שהשאיר חלק מאוד מוגדרים. הוא ביטל בעיקר אלה שמש כדי לשים את אתון. עם מותו של אחנתון, הרפורמה התבטלה מאליה, אבל חוקרים נפלו בפח, מיד קפצו על זה, הנה מונותאיזם. מונותאיזם ב-14 השפיע על המונותאיזם של תקופת המקרא, שלא היה ולא נברא ולא קיים, ומי שיכול למצוא לי איזה פסוק אחד שיכול להוכיח שאכן יש מונותאיזם במקרא, אני קונה ממנו. אין לנו אפילו משפט אחד כזה שמדבר על אל אוניברסלי, מופשט, ושאין אלים אחרים. עוד דוגמה זה נבונאיד, נבונאיד בבבל, גם כן ניסה לשים אל חדש, אל הירח במקום אל השמש, כישלון טוטלי, גם כמה קפצו על המציאה, הנה מונותאיזם, לא היה ולא נברא. עכשיו נחזור לשפן שלנו. אמרתי, יש לנו שלוש דמויות בסיפור של מציאת... אל ראשי היו, ליתר דיוק, היה אל קודם כל כאל ראשי של האזור הזה. יהוה הוא אל חדש. יהוה הגיע הרבה יותר מאוחר. הוא הגיע לפי מה שאנחנו יודעים היום בכל מיני תחומים, ארכיאולוגים, סוציולוגים, הישראלים התהוו כדבר אוטוקטוני מכאן, לא באו משום מקום. לא באו משום מקום. ייתכן מאוד שהייתה קבוצה קטנה של מתלווים, לוויים, שהגיעה ממצרים, עברה דרך מדיין, אדום, סעיר, שם נאמר לנו בצורה מפורשת בהמון פעמים בספרי המקרא, משם בא יהוה, מצפון ערב, מצפון עבר הירדן, צפון עבר הירדן המזרחי, הביאו איתם את יהוה כאל חדש.
היחסים בין אל לבין יהוה מאוד מורכבים. אל יותר מזוהה עם ממלכת ישראל, יהוה יותר מזוהה עם ממלכת יהודה, יהוה מזוהה יותר עם הכהנים החילוניים, יותר עם אל האוטוקטונים, יותר אל אלה שבאו ממצרים, הקבוצה שלא יודעים כמה הגיעו, מזוהים יותר עם יהוה. על כל פנים, באיזשהו שלב, גם הטקסטים המקראיים, גם בקרב התודעה הציבורית, שני המלכים האלה התלכדו, מה שנקרא סינקרטיזם. התכונות של יהוה עברו לאל, והתכונות של אל עברו ליהוה, וגם כשקוראים היום את התנ"ך, אל, יהוה, כאילו שזה דבר, כאילו שזה אל אחד. אל עליון, אל שדי, זה אל, כן? יהוה זה סיפור אחר. לכן יש לנו, לגבי הסופר שבעצמו כותב, אז יש לנו המון אינפורמציה עליו, וגם דברים מרומזים, אז אנחנו יודעים מי אביו ומי סבו. שפן, בן עצליהו, בן משולם. יש לנו מעט מאוד אנשים שלא בתחום האגדות, שיש לנו עליהם אינפורמציה ממש, החלקיהו למשל, אין לנו שום פרט על לגבי אביו או סבו. יש לו ארבעה בנים, יזניהו, אל עשה, גמריהו ואחיקם. מה שמעניין, יש לו שני בנים, ערן, שניים עם מרכיב תיאופורי יהוויסטי, יזניהו, גמריהו, אבל לעומת זה אל עשה, אחיקם אחי, כנראה שזה מין גם כן שם של אלוהות שיכול לזהות אותה עם יהוה או עם אל, אבל על כל פנים אל עשה זה מוזר, אל זה לא יהוה, זה בדרך כלל ממלכת הצפון. ממלכת יהודה, אז היה צריך להיות עשיהו. מה זה עשיהו? עשיהו בממלכת יהודה. היו מבטאים את זה בצפון, היו מבטאים את זה עשיהו עשיו. בניקוד של המסורה זה עשיו, עשיהו. כן? ובכן, יש לשני, לגמריהו ולאחיקם, יש להם בנים שאנחנו יודעים עליהם, מיכאיהו בן גמריהו וגדליהו בן אחיקם, שכולכם מכירים אותו ואנחנו עוד נחזור אליו. ויש לנו אפילו נחמיהו בן מיכאיהו ואלישמה בן גדליהו, שתי תביעות חותם שנמצאו בחפירות, לא במסחר של מטבעות, אלא בחפירות, שסביר להניח שלא נאמר שהם הנינים של שפן, אבל סביר להניח שהם לא במקרה הם הבנים של מיכאיהו וגדליהו, שהם הנכדים של שפן. יש לנו פה את אלישמה בן גדליהו כתביעת חותם, כתוב בצורה מפורשת פה גדליהו הבית. זה מאוד מקובל שלא שמים לב לחלוקה ממש מדויקת, הבית של הבן נמצאת פה והנון שלו נמצאת בצד בשורה השנייה, אבל יש לנו משהו מאוד מעניין בצד השני של אותו של אותה תביעת חותם, של אותו חותם. יש לנו דמות יושבת על מין כיסא מלכות, כן? ומימינו ומשמאלו יש לנו איזה משהו, עץ מסוגנן, שזה יכול להיות מה? אשרה, שתי אשרות מימין ומשמאל, יהוה ואשרתו. רוב החוקרים היום מגיעים למסקנה שזה אחד מהדימויים של יהוה שמצאנו באותה תקופה. יש לנו את גמריהו בן שפן, הבן הראשון שלו על תביעת חותם, גם כן מצד ימין. ויש לנו הרבה אזכורים של הבנים והנכדים שלו, גמריהו בן שפן הסופר, מיכאיהו בן גמריהו בן שפן הסופר, וירד על בית המלך, על לשכת הסופר. עוד פעם דוגמה ש מחליפים את העין באלף, כנראה בגלל שלא ביטו את העין, זה היה צריך להיות אל, וגם אל נתן, כן, יש לנו עוד קצת זמן,
אני עובר לאחיקם, גדליהו בן אחיקם אתם מכירים, כל מי שאתם כולכם צמים אחרי ראש השנה, בגלל מות, בגלל הירצחו של גדליהו בן אחיקם, שמונה על ידי הבבלים, והוא נכדו של שפן, זאת אומרת הוא צב על ידי מלך בבל כבעצם מין כמעט מלך מושל של יהודה. זאת אומרת זה מראה לנו כמה המשפחה הזאת הייתה בעלת חשיבות גדולה מאוד. ויש לנו כאן בחלק התחתון מזכירים את נכדו של נינו של שפן, אני אקרא לכם יזניהו בן שפן, לא בנו, סליחה, בנו יזניהו בן שפן כתוב, ואבו, זה יחזקאל כותב, הנביא יחזקאל, שימו לב, ואבו וראה, והנה כל תבנית, תבנית זה פסל בצורת תבנית, כל תבנית רמש, חיה כמו, כן, רמש ובהמה, שקץ זה כמובן אל, וכל גילולי, גילולי זה אלים, זה מילים, מילות גנאי לפסלי אלים, בית ישראל מחוקה על הקיר סביב, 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 ושבעים איש מזקני בית ישראל, כל האצולה הירושלמית, ויזניהו בן שפן, הבן של שפן עצמו, אלוף הפולחן של יהוה אחד, עומד בתוכם, עומדים לפניהם, ואיש מקטרתו בידו, מגישים קטורת לכל האלים עלה, ואתר ענן הקטורת עולה. אפילו הבן של שפן, לא כולם כנראה, זנח לחלוטין את הרפורמה של, של, של שפן האבא שלו. רק כדי לסיים, אני אשבל, בוא נבדוק כאילו מה כתוב בספר דברים כדי להגיע למסקנה מי הוא אותו שפן. כאשר רואים את ברכת יעקב בספר בראשית, יש התייחסות כמעט שווה בין יהודה לישראל, בין בית יוסף שזה ישראל לבין יהודה, אני לא אקרא לכם את זה. לעומת זה, כשאנחנו לוקחים את ספר דברים, עכשיו אנחנו רוצים לראות איזשהו פרופיל מצטייר מהספר הזה, אנחנו רואים את הברכה ליהודה שהיא לא ברכה, שהיא כללה, וזאת ליהודה ויומר, זה משה, אז הברכה של משה אומר על יהודה, ויומר שמע יהוה כל יהודה ואל עמו תביאנו, ידיו רב לו ועזר מצרבתי תעזור לו, הוא בצרות. זה כל מה שהוא אומר, זה הברכה. ממלכת יהודה, שימו לב עכשיו לבית יוסף, ואנחנו יושבים בירושלים, כן? וליוסף אמר מבורך את יהוה ארצו ממגד שמיים. כל הדברים הטובים ביותר בעולם אומרים הסופר היהודאי שפן בעצם. יושב בירושלים, אומר דברים רעים על יהודה, אומר דברים טובים על ישראל. זה נותן לנו איזשהו פרופיל לשפן הזה שאנחנו מדברים עליו. הנה עוד דוגמה נוספת, הפעם ספר בראשית שהוא ספר שמדבר על האבות, זה הגישה האוטוקטונית של מוצא הישראלים. יעקב, אברהם, כולם הסתובבו בין ארם בצפון לפלשת, משהו אוטוקטוני לחלוטין. ולעומת זה בספר דברים, ספר דברים כולו קשור לזה שהישראלים באו ממקום אחר. במצרים, זה הגישה האלוקטונית, אוטוקטונית, אלוקטונית. ובכן, ספר בראשית אומר למשל על שמעון ולוי, תראו איך הוא מתייחס ללוויים, הגישה האוטוקטונית, לוי זה מצרים, כן? אתם עוקבים, לוי זה מצרים, זה המצרים, משה, אהרון, זה לוויים, כן? תראה מה הוא אומר על לוויים, יעקב כאילו, שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מכורתם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחר כבודי, כי באפם הרגו איש וברצונם מרקו שור, ארור אפם כי אז, והוא מקלל אותם, את הלוויים. זה הגישה האוטוקטונית. הגישה של אלה, המסורת של אלה שבאו ממצרים, בספר דברים, ואנחנו עכשיו מעצבים את דמותו של
המחבר של ספר דברים, וללוי אמר תמך ותומך ואורך לאיש חסידך, כי שמרו אמרתך ובריתך. זאת אומרת, הוא מהלל את הלוויים. זאת אומרת, המוצא של זה שכותב את ספר דברים הוא מצרים, לוי, ונגד הגישה המסורת האוטוקטונית. אני לא ארחיב את הדיבור, אבל כותב פה על המלך. כל מה שהוא כותב עליו זה לצמצם את הסמכויות שלו. יושיהו יכול לכתוב את הדבר הזה? כמובן שלא, חלקיהו גם לא. זאת אומרת, כאן שפן הוא למעשה עושה פוטש. ספר דברים זה פוטש. פוטש נגד המלך. מצמצם את הסמכויות של המלך ומעלה את קרנו, את קרנה של האצולה הירושלמית, ובעיקר של הסופר, זה שכותב את הדברים. חבל, אני לא יכול לקרוא לכם את הכל. גם הנביאים, למרות שיש לו חבר טוב, ירמיהו, הוא מצמצם את כוחו של הנביא ולועג לנביאים בעצם בכל מיני צורות, ואומר בעצם, יש נביאים אמיתיים ויש נביאים שקריים, איך אפשר לדעת מי נביא שקר ומי נביא אמת? הוא אומר בצורה מצחיקה ביותר, אם הנבואה מתקיימת, אז זה אמת, לא נבואה מתקיימת, אבל זה רק כמובן חוכמה שלאחר מעשה, אבל איך הוא מתרץ את זה? נבואת אמת, אם הוא הולך, אם הנביא הולך לפי מה שאני כתבתי בספר דברים. זה כתוב פה. אז תשימו לב איך הוא מתייחס עכשיו לנבואה. גם הוא נגד הכהנים, הוא בעד הלוויים, אבל הכהנים חס וחלילה. מה זה פה? הכהנים זה אהרון. אנחנו, שפן, משה. יש פה ניגוד אינטרסים בין משה, שזה כאילו הצד החילוני במרכאות, לבין אהרון הכהונה. שניהם לוויים, אבל אלה כהנים. הכהני, תראה, זה בספר במדבר, זה הכהני. אומר למשל, אם לוי יתקרב לתפקיד של כהן, ימות. צריך להרוג אותו. ולהרוג גם את מי שנתן לו להתקרב לתפקיד של כהן. הנה המשך, והזר הקרב יומת. ממש מלחמה קשה מאוד נגד, פה הכהנים נלחמים נגד הנביאים, סתם משרתים, זה פועלים זרים. והכהנים, אסור ללוי לעשות את העבודה של כהן. לעומת זה, שימו לב בספר בדברים, אומר אותו דבר, אין כהנים, עזבו, כולם לוויים. שוב מצייר לנו את הפרופיל של זה שמחבר את ספר דברים, הוא נגד הכהנים, בעד הלוויים בלבד. בספר דברים לא מוזכר כמעט אהרון, הכהנים, לעומת 300 פעם שמוזכר בשאר ספרי החומש. ובכן, ספר דברים, כפי שאני מסכם אותו פה, מסתייג מן הכהנים, מגביל את כוחו של המלך, ראינו את זה, הוא שייך למסורת יציאת מצרים ולא למסורת האוטוקטונית של האבות. הוא בעד ריכוז הפולחן שראינו רק בירושלים ובירושלים בלבד. הוא, כפי שאנחנו נראה את זה מיד, הוא חיבור שילוני. זאת אומרת, זה אנשים, זה לוויים שקשורים ליציאת מצרים, אבל לכהונה ששייכת לשילו, שבאה משילו ולא מבית אל. לשילו, לא מירושלים, לא מבית אל, אלא משילו, חיבור שילוני, וכמובן עומד מאחורי כל זה שפן הסופר. זאת אומרת, כאן אני מביא לכם בעצם איזה נקודת ציון גיאוגרפית שהכל מתחיל להערכתי ממנה. שילו, שפן. מי שרוצה להבין מה שקורה בספרי המקרא, מבחינת גם מבחינת הפולחן, גם מבחינת ההיסטוריוגרפיה, שילך לשילו ולשפן. אני לא, בגלל הזמן, 5 דקות נשאר לי, קראתי, כן, יש הרבה זכורים של שילו, כהונה מאוד חשובה, שם גם היה ארון הברית, ומאוד יוקרתי, אלי, שמואל, משילו, אביתר יותר מאוחר בתקופה
של המאה העשירית אולי בתקופתו של משה, בית אלי משילו. אתם רואים כאן, עשיתי איזה גניאלוגיה מאלי במספר 5 עד אביתר. אלי אבי סבו פנחס אחיו של חופני, סבו אחי טוב אח של אחי עיכבוד, אביו אחי מלך אחיו של אחיה, ואחרון אביתר מירושלים. זאת אומרת המעבר משילו דרך נוב ענתות עד לירושלים, זאת אומרת זה ישראלים, זאת אומרת מי שכתב את ספר דברים או מי שערך את רוב ספרי המקרא זה ישראלי שיושב בירושלים, שיושב, זה מאוד חשוב כדי להבין את האנטגוניזם בין הטקסטים, בלי זה אי אפשר להבין שום דבר. היו כל מיני אנשים בזמנו שהציעו כל מיני הצעות שגרמו לנזק למחקר. אתם מכירים את השם של ולהאוזן? ולהאוזן אמר, לפניו אמר את זה ז'אן אסטרוק במאה ה-17 כבר, 17-18, שקיימים 4 מקורות בחומש. 2 ברורים ביותר עד היום ומקובל על כולם. זה שפן, זה ספר דברים, או העריכה מה שנקרא הדאוטרונומיסטית, או אני קורא לה העריכה הרפורמיסטית, אלה שעסקו ברפורמה. השנייה זה הכהנית, אהרון, יהודה. ואוסיף עוד דבר נוסף, כאילו אומר, יש לנו טקסטים שמשתמשים בשם יהוה, יש טקסטים שמשתמשים בשם אלוהים, ועל פי זה חילקו שני מקורות נוספים. זה קשקוש, זה עיכב את המחקר, זה טמטם את האנשים, זה הגיע לאבסורדים. לצערי יש אפילו עוד היום אחד או שניים בארץ שעדיין מחזיקים בתיאוריה הזאת. לדעתי הדבר הנכון ביותר זה להגיד יש את הרפורמיסטים כפי שראינו אותם, זו ההרצאה שנתתי היום, שפן שילו, ישראלים משילו, לא מבית אל, שמגיעים ליהודה ומשפיעים על מה שקורה בתחום הפולחן ובתחום ההיסטוריוגרפיה. הירושלמים שהם ממלכת יהודה אבל אוטוקטונים וקשורים לאהרון ולכהנים, והרוב של המקורות שהם לא זה ולא זה, זה אלה שקשורים לפולחן, למקדש בית אל, לממלכת ישראל, לצד האוטוקטוני ולא האלוקטוני, לאבות, למלוכה, אל העליון, לאומת יהוה וכך הלאה. רציתי גם לציין בפניכם, לפני שאני אסיים, את הסיכום של פרופיל של השפן שלנו, שפן בן הצליהו. אמרתי מוצאו מישראל, מאפרים, מחוז אפרים, ומשילו, מדויק ביותר. אפשר לראות את הגלגולים משילו עד לירושלים. יש לו זיקה לכהני בית אלי, כן? בית אלי, לא לארון, לבית אלי ולשמואל. זיקה לנוב ולענתות משם עברו משילו עד לירושלים. זיקה לאביתר, לאומת צדוק, בתקופתו של דוד, שלמה, אם הסיפורים האלה נכונים, היו שני כהנים, אפילו אם זה לא היה בתקופתם אלא יותר מאוחר, אבל היו שני כהנים משתי שושלות כהונה שונות, אחד אהרון והשני מבית אלי. הסופר שלנו שפן בא דווקא מהצד של השילונים. זיקה למסורת יציאת מצרים, זאת אומרת האלוקטונים אלה שבאו מבחוץ למרות שהם ישראלים, ולא לאבות יעקב ואברהם. זיקה למשה ולא לאהרון. זיקה ללוויים אבל לא לכהנים. זיקה ליהוה פחות לאל עליון, זאת אומרת במקום, לא שהם ביטלו את אל עליון, אבל יותר, יש להם יותר זיקה ליהוה מאשר לאל עליון, או לאל שדי. נכון, זה ציינתי את זה, זה גם כן משהו מוזר ש...
קשה להבין. זאת אומרת, החלוקה היא לא סכמת, היא לא קטגורית בין יבל, כי אמרתי שהייתה התלכדות בין השניים, ואחד לא פסל את השני. יהוה לא פוסל את האל, ואל לא פוסל את יהוה בכל כתבי המקרא. אבל בדרך כלל יהוה מזוהה עם אלה שבאו הגישה האלוקטונית, לעומת אל, אל שדי, אל עליון, אלה שהם אוטוקטונים יעקב ואברהם. הוא יזם את רצח עמון. איך אפשר להבין את זה אחרת כאשר נחלשה האימפריה האשורית, ואביו של עמון הוא מנשה, מנשה הוא ישראלי, לאו דווקא מאנשי שילו, התקוממו, הייתה איזה שהתקוממות, רצחו את עמון, בגלל ששנאו את המלאכים שהציבו עליהם האשורים, וכך אפשר להבין גם את השנאה למנשה שהיא לא מוסברת. וככה אפשר באמת להבין למה זה כך. הוא יזם כמובן את הרפורמה של יהוה אחד רק בירושלים, ובעד הריכוז, ריכוז הפולחן בירושלים בלבד, בעד צמצום הסמכויות של המלך, של הכהן ושל הנביא. הוא זה שחיבר את ספר יהושע. זאת אומרת, זה מה שהיה אמור להיות יאשיהו ולא הצליח. הוא מחבר כמובן את ספר דברים, והוא יזם את גילויו. כנראה שיושיהו וחלקיהו היו מריונטות על חוטים בידיו של שפן, כי הוא הכותב, הוא בעצם את הגרסה שלו אנחנו מקבלים, והוא עשה מזה מה שהוא בעצם רצה. הוא שחיבר את התרמית שעליה דיברתי בהרצאה הקודמת, של נצחיותה של שושלת בית דוד, שלא הייתה, זאת אומרת הייתה שושלת, אבל נפסקה מהר מאוד, לפחות בתקופתו של יואש. הוא מתנגד חריף לבית אל, שזה לא קראתי לכם את הטקסט הזה של האנטגוניזם בין שילו לבין בית אל, ובעד ונגד ירובעם, מנשה ויהויקים להערכתי הם היו מלכים ישראלים. קרבה רעיונית וגם משפחתית לירמיהו, למרות שהייתה קצת, הוא כתב על הנביאים לא כל כך בצורה חיובית. ותמך, הוא ואנשי חוגו תמך בכניעה לבבל ולא בהסתמכות על מצרים. אני מודה לכם מאוד. כדי שיושיהו יהיה משושלת בית דוד, הוא לא יכול לדלג על מנשה ועל עמון, הוא חייב לתת לכולם, להפוך את כולם לקשר משפחתי של מאב לבן. וזה נותן לנו הוכחה בעצם שכל הדברים האלה, כל העריכה נעשתה בתקופתו של יושיהו. בגלל זה אמרתי בהתחלה דברי כמעט, אם מישהו מחפש פתרונות ואין לו תשובות, שיחפש אותם תמיד בתקופתו של יושיהו. הוא נתן להם אותיות, הדי, דאוטרונומיסטית, זה שפן, זה העריכה, מה שאני קורא הרפורמית. השני זה פי, פריסט, זה העריכה הכהנית. שתי העריכות האלה מקובלות על כולם. יש שתי עריכות נוספות שהוא דיבר עליהן, לא, הוא לא היה הראשון, קדם לו אסטריק הצרפתי, רופא צרפתי, שאמר שאפשר לחלק את הטקסטים הלא ברורים בחומש בין הטקסטים שמשתמשים בשם של האלוהות אל, לבין אלה שמשתמשים באלוהות יהוה. התחילו לעשות חלוקה כזאת, ראו שזה לא הולך, אז התחילו לעשות אי אלוהיסט, E1, E2, E3, E4 וכך הלאה, ויהווה אותו דבר, ה-J, J1, J2, J3, והגיעו למבוי סתום. להערכתי, אין שום היגיון להמשיך בעניין של חלוקה לשתי אלות. חשוב יותר לדעת, אם הטקסט נכתב בממלכת ישראל, או אם הטקסט נכתב בממלכת יהודה. חשוב מאוד לדעת אם הטקסט נכתב על ידי כהנים, או על ידי
במרכאות חילוניים. חשוב לדעת אם הטקסט הוא קשור למסורת האוטוקטונית שאומרת הישראלים יצאו, צמחו מכאן, מארם ודרומה, לבין אלה שאומרים לא, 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 זה ממצרים. וזה חלוקה לדעתי שאני מציע שנראית לי יותר הגיונית. כהנים הם גם לוויים. הוא בעד שוויון בין הכהנים ללוויים, זאת אומרת לא לתת העדפה לכהנים אלא לוויים וכהנים באותה רמה. גם לוויים יכולים לנהל את טקסי הפולחן. שניים, אפילו כהנים שלא נמצאים בירושלים הם מבחינתו פסולים וביטל אותם כדי לרכז את הפולחן, את הפולחן בירושלים. וזה נכון שהוא פגע גם בכהנים שהם מחוץ לירושלים בגלל הסיפור של ריכוז הפולחן, שזה אקט פוליטי לחלוטין, אבל לא שלא במסווה, אבל יש לו אספקט כאילו תיאולוגי, הוא נותן לזה הסבר תיאולוגי, רק יהווה אחד והוא בירושלים, אבל כמובן אנחנו מבחינים שיש כאן גם עניין של אינטרסים לרכז. מה זה לרכז את הפולחן בירושלים? זה לרכז את את מוקד הכוח בירושלים, אבל לא אצל המלך, אצלי, אני שפן, אני כותב. יאשיהו הוא מריונטה, אני בונה את ירושלים. הוא היה בן 8 כשאני שלפתי אותו, הוא לא בן של המון, אני שלפתי אותו לא יודע מאיפה, אני גדלתי אותו, אני לימדתי אותו, אני הופך אותו למה שאני רוצה. אני לא אתן לו את כל הסמכויות, אני אגביל את הסמכויות שלו, אבל אם אני רוצה לפאר את עצמי, אני הרי לא מלך, ויש לי, עשיתי איזה מין תרמית וגיליתי את המלך הזה בן 8, אז אני אבנה לו את ה... כדי שאני אהיה גדול וחזק והכי חכם והכי טוב, אז אני אבנה לו את הדמות הכי מפוארת שיכולה להיות, כמו סרגון ואשור בניפל. זה נכון שיש כאן כאילו איזה... מצד אחד הוא רוצה לצמצם, מצד שני הוא בונה לו איזה דמות של מלך אידיאלי. הדברים מורכבים, לא, זה לא, הדברים הם לא שחור לבן. ככל שאנחנו חוקרים יותר עם הזמן, יש לנו יותר ויותר, יותר ויותר תשובות. זה נכון שלגבי למשל העניין של הממלכה, מה שנקרא הממלכה המאוחדת, שאין לה שם במקרא. המציאו אותה בגלל שרצו, להערכתי, זה נעשה מתקופתו של מנשה עד לתקופתו של יאשיהו, מנשה הישראלי. בתקופתו של חזקיהו, אחרי חורבן שומרון, אחרי שנכבשה שומרון, ירדו, זה אנחנו יודעים עכשיו גם מבחינה ארכיאולוגית, ירדו הרבה ישראלים לירושלים, עד כדי כך שבירושלים של תקופתו של חזקיהו ולבטח בתקופתו של מנשה, היו יותר ישראלים לשעבר מאשר יהודאים. במפגש הזה של יהודאים וישראלים, מבחינת מבחינת איך לקרוא לזה, את הצורה של עריכת הטקסטים שנעשתה בספרי המקרא, היו הרבה עריכות, לא אחת ולא שניים ולא שלוש. יש לנו תופעה מאוד מעניינת ומאוד מוזרה. זה לא בדיוק כמו האנציקלופדיה הסובייטית. זאת אומרת, הם לא מחקו, כשמשהו לא מצא, יש לנו למשל שתי גרסאות של בריאת העולם. יש לנו את הגרסה הקצרה בפרק ב' של ספר בראשית, שהיא עתיקה יותר, ואחר כך זאת של פרק א'. כשהיה בפני הסופר של זה שכתב את פרק א', הייתה בפניו הגרסה של פרק ב', הוא קרא אותה, לא שלא מצא חן בעינה, אלא רצה לתת לזה עוד איזה אספקט נוסף. הוא לא מחק את הקודמת, הוא הוסיף עליה, במקרה זה לפניה, עוד גרסה נוספת. יש לנו שלוש גרסאות של המבול. הגרסה הראשונה הייתה כתובה, בא סופר שני או מעתיק שני, לא כל כך היה שבע רצון מהגרסה הראשונה, הוסיף עליה פעם לא כמו בספר לבריאת העולם אחד מעל השני, אלא
שילב אותם משפט משפט כמעט, ועשה מזה סיפור, סיפור אחד, סיפור בסיכומו של דבר שאף אחד לא כתב. שלוש גרסאות, שהגרסה שאנחנו קוראים היום, אף אחד לא כתב אותה, כי זה שילוב של, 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 של שלושה דברים. כל זה כדי להגיד, בעצם הייתה נטייה בצורה ברורה ביותר, ברוב המקרים, לא כל המקרים, לא למחוק תמיד. היו גם מחיקות, מאוד משמעותיות. אבל בדרך כלל לא מחקו, אלא שילבו. עכשיו, יותר מזה, כאשר נתתי את זה כדוגמה, אין לי את זה פה בהרצאה הזאת, נתתי את זה כדוגמה בהרצאה הקודמת, כאשר מישהו קורא סיפור ורוצה להוסיף, ומשהו לא ברור לו, או משהו לא מוצא חן בעיניו, והוא רוצה להוסיף הסבר, או תוספת הבהרה, או שינוי, אז מה הוא עושה? הוא חוזר על המשפט הראשון לפני התוספת, הוא חוזר עליו בפעם השנייה כדי להגיד, מכאן עד כאן זאת תוספת שלי. זה מאוד מוזר, אבל יש לנו המון דוגמאות מהסוג הזה. לא תמיד מחקו, אלא יש לנו צלקות בטקסט שבאמצעותם אנחנו יכולים, החוקרים בתחום ההיסטוריוגרפיה, להגיד מכאן עד כאן זה תוספת שנכתבה על ידי פלוני אלמוני. עכשיו נשאלה השאלה, יש לנו, נתתי לכם שם, אין לי צילום שלו של שפן ולא וידאו, אבל יש לנו הרבה אינפורמציה עליו. שואל השואל, מה אם יש לך איזה שם בשביל הכהנים? לא, אין לנו תמיד את כל, גם לגבי שפן הוא לא היה לבד, הוא התחיל בספר דברים, אבל היו ממשיכים שלו, ממשיכי דרכו, לאו דווקא הבנים שלו, שהמשיכו אחרי חורבן ירושלים, ואנחנו יכולים להבחין מתי טקסט נכתב לפני החורבן או אחרי חורבן ירושלים. לגבי הכהנים אין לנו שם מדויק, אבל יש לנו אינדיקציה ברורה שמדובר על אינטרס של כהנים. כשאנחנו קוראים את הטקסט אנחנו יודעים גם שהטקסטים הכהניים הם יותר מאוחרים מהטקסטים הדאוטרונומיסטיים, מהזה של העריכה של שפן. לא קראתי לכם את הפסקה שאומרת שכששפן מצא את הספר וכתוב כתוב בעצם המלך אומר שהוא קרא את בגדיו, בגלל שהוא לא ידע שקיימים חוקים כאלה, ועברנו על החוקים בלי שידענו שאנחנו עושים את זה. זה אומר גם שהספר הזה, ספר דברים, נכתב לפני שחוקים אחרים בספר שמות או בספר במדבר היו קיימים. ספר דברים הוא הראשון. זאת אומרת, אנחנו יכולים בהשוואה לעריכה הרפורמיסטית להגיד, הנה הכהנים כתבו יותר מאוחר. ויש עוד הרבה דוגמאות כאלה, אני לא נכנס עכשיו לפרטי פרטים של כל המתודה הזאת של חקר הטקסט, של הארכיאולוגיה של הטקסט ושל השכבות השונות, אבל זה יותר מאשר שלוש שכבות. יש לנו מצבים שאנחנו יכולים להגיד שעברו שלוש, ארבע, חמש פעמים היו אורחים שהוסיפו או תקנו או מחקו דברים מתוך הטקסט.